שלום לכל הצופים בנו מאוסטרליה הרחוקה ועד ליבשת אמריקה. לפני שהצטרפו אלינו השרים הנכבדים ממדינות השלום החדשות מהמפרץ הערבי, אני שמח לארח את חברי הטוב, שר החוץ שלנו, רב אלוף במילואים גבי אשכנזי. גבי ואני שירתנו יחד במטה הכללי של צה"ל לפני יותר מ-10 שנים. יחד התמודדנו עם שתי תוכניות גרעין עוינות במדינות אויב. את הסורית סיכלנו, ומול האיראנית הכנו יחד אופציה צבאית, שאולי בזכות היותה ריאלית ואמינה, היא הובילה לעצירה זמנית של תוכנית הגרעין האיראנית בהסכם הגרעין מ-2015. פאסט פורוורד 6 שנים. גבי, אנחנו שוב מול הדילמה, כיצד להתמודד עם תוכנית הגרעין האיראנית. שתי שאלות הייתי רוצה לברר איתך, לאור ניסיונך כרמטכ"ל ולאור תפקיד המפתח של שר החוץ שאתה ממלא היום. באיזה דרגת חומרה אתה רואה את האיום האיראני בכלל ואת האיום הגרעיני בפרט? קודם כל תודה על ההזמנה, הזדמנות לברך את המכון לא רק על הכנס, אלא התרומה שלו למחשבה, לשיח ולתרומה בתחום הביטחון הלאומי. אין ספק שתחת הנהגתך המכון באמת אולי השחקן הכי מרכזי שהוא לא ממשלתי, ועל כך אני מברך. אני חושב שאיראן מייצגת, כשמסתכלים על המציאות האסטרטגית של מדינת ישראל, מייצגת את האיום המרכזי והעיקרי למדינת ישראל, משום שאיראן מקפלת בתוכה בעצם יותר מאיום אחד. האיום המסוכן ביותר, שהוא, אם הוא יתממש, הוא איום קיומי למדינת ישראל, איראן גרעינית, ועלינו לעשות כל מאמץ בכדי למנוע מאיראן להיות גרעינית, ואיראן חותרת לשם. האיום השני הוא כמובן כל תמיכתה בארגונים כמו חמאס, כמו חיזבאללה כמובן, והפצה של טרור, נשק, טכנולוגיה, טילים מתקדמת. לכן אין לי ספק שאיראן צריכה להיות, ואני חושב שהיא כזאת, כך היא גם מוגדרת, במקום הראשון, בכל מה שקשור לביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אנחנו בשנה האחרונה רואים שלמרות המקסימום לחץ, אותה מדיניות מקסימום לחץ של ממשל טראמפ, האיראנים ממשיכים להתקדם לעבר הגרעין. ועכשיו שנכנס ממשל ביידן, השאלה מה נכון שתעשה ישראל? מה המדיניות שאנחנו צריכים לאמץ? אני חושב שהמדיניות שלנו צריכה לעמוד על 3 רגליים. הרגל הראשונה צריכה להיות דיאלוג מקצועי, אינטימי, עם הגדולה בידידות שלנו. ובחדר הזה, שנשב איתם, נצטרך להגדיר את האינטרסים הישראלים, את סדר העדיפויות הישראלי, את הדאגות הישראליות, ולהגיע להבנה עם ארצות הברית, עם הממשל החדש. אני שמח שהממשל החדש כבר אמר, מי שהקשיב לשימועים ולהתבטאויות, שהוא יתייעץ עם ישראל ועם מדינות אחרות באזור, לפני ש... הוא יגיע להסכם, איזה סוג של הסכם וכו'. הדבר השני, עמוס, אני חושב שאנחנו שנינו מבינים, אולי צריך להסביר לצופים, אנחנו צריכים במקביל לשמור אופציה צבאית אמינה על השולחן. שנינו הרי יודעים, למשל, באיום הסירוי, מה הייתה העדפה של מדינת ישראל, שמי יטפל בזה. אנחנו ציפינו שהאמריקאים יטפלו בזה, כזכור לך. לא אנחנו. לא אנחנו, אחרים, הממשלה. ראש הממשלה ציפה שהאמריקאים יטפלו בזה. וזה היה אז ממשל ידידותי בראשותו של הנשיא בוש. וראינו בסוף מה קרה. היום, אחרי שזה קרה, כולם יכולים להגיד מה שרוצים, אנחנו זוכרים את זה. לכן אני בוגר האסכולה שמדינת ישראל בנושאים של איום קיומי צריכה לסמוך על עצמה. כמובן, לנסות לגייס את הידידות, אבל ללא אופציה כזאת על השולחן, יהיה קשה להגיע להישג. והדבר השלישי, אנחנו צריכים לשכנע גם את ארצות הברית שאיראן גרעינית ואיראן עם חתירתה להגמוניה אזורית היא איום על היציבות ועל הביטחון לא רק של מדינת ישראל, אלא האזור כולו. ובמובן הזה אני חושב שההתפתחויות האחרונות של הסכמי השלום והנורמליזציה מגבירות במידה מסוימת את הקול האזורי, את המשקל של האזור, כשאנחנו נבוא לדבר עם הממשל החדש. בשום אופן לא הייתי ממליץ
לעשות איזושהי מדיניות לעומתית בתקשורת וכו'. אנחנו צריכים להיות מסוגלים... לעומתית מול האמריקאים. מול האמריקאים. אנחנו צריכים להיות מסוגלים למצות קודם כל את האפשרות להגיע בדיאלוג, בשיח מקצועי, אמיתי, שקוף, בתוך החדר, ולחתור למצב שהדאגות הישראליות והמרכזית שבהן, אם צריך לתעדף, זה למנוע ולהרחיק את איראן ככל שניתן מההגעה ליכולת גרעינית. לגבי אורחינו שתכף הצטרפו, אתה רואה אותם יחד באים איתנו לשיח עם האמריקאים, או גם עוזרים לנו בנקודה השנייה שדיברתי עליה בנושא האופציה הצבאית? תראה, אני חושב, בהתבסס על השיחות שיש לי גם עם ידידי מאיחוד האמירויות, שייח' עבדאללה בן זייד, וגם עם דוקטור עבדלטיף, שר החוץ של בחריין, אין לי ספק שהם מודאגים מאוד מהחתרנות ומהאיום האיראני. אני חושב שבכל מה שקשור לכל משותף, או להיות על אותו דף עם מדיניות קוהרנטית, אנחנו נהיה שם. האם הדברים יתרגמו מחר בבוקר לאופציה צבאית? אני חושב שזה קצת מוקדם מדי. אני כן מעודד מהעובדה שהממשל האמריקאי החליט להעביר את צה"ל לסנטקום. אני חושב, גם אתה יודע שזה המקום הטבעי אולי וההגיוני שישראל צריכה להיות בו, צה"ל צריך להיות בו, אני שמח שזה קרה. ומהניסיון שלנו, הדברים יכולים להוליד כל מיני שיתופי פעולה, בוודאי שיתופי פעולה מודיעיניים ואחרים, על מנת להתמודד עם איומים אזוריים. אני חושב שזה קצת מוקדם לכך, עדיין. יפה. אז בוא נחזור אליך. ידידי גבי אשכנזי, אתה מסכם עוד מעט 8 חודשים כשר החוץ. אני מעריך שזה אולי יתארך לשנה. מה מצאת במשרד החוץ? שהיה כנראה משרד שהוזז קצת הצידה בשנים האחרונות, מה תשאיר כמורשת כאשר תצא לפסק הזמן שלך? תראה, זה לא סוד שמשרד החוץ עבר תקופה מאוד קשה בשנים האחרונות, בכל מה שקשור למרכזיות שלו בתהליך קבלת ההחלטות, בתכלול מדיניות החוץ, אפילו בנושאים כמו משאבים ודברים אחרים. מצאתי אנשים מצוינים, יוצאים מן הכלל, מקצוענים, אנשים שרואים שליחות בשירות החוץ. יחד עם זה, אנשים עם מורל נמוך, אנשים שנפגעו מהיחס להם. אני חושב שאחרי שעשינו תוכנית איך להחזיר את משרד החוץ למקום הראוי לו, אנחנו באמת נמצאים במקום אחר, החזרנו גם סמכויות, גם משאבים, משרד החוץ הוא חלק מרכזי. בכל מה שקשור עכשיו לביסוס הסכמי השלום, אני שמח שהדירקטיבה למימוש מהיר ומלא של הסכמי השלום עם מדינות המפרץ קורית. אנחנו עכשיו כבר בדרך לבנות שגרוריות, אנחנו עסוקים בניסוח של למעלה מ-40 הסכמים, שהם התשתית בסוף ליחסים בין המדינות. מהסכמי תיירות, ויזות, סחר, חקלאות, טכנולוגיות, השקעות, מיסוי וכיוצא באלה דברים, על מנת להנגיש באמת את הפירות של ההסכם הזה. ואני שמח ומאוד מאושר מזה שיש פשוט התרגשות. תראה, למעלה מ-70,000 ישראלים כבר ביקרו במפרץ, ולולא הקורונה היה יותר. למעלה מ-1,000 חברות ישראליות כבר נמצאות בצורה כזאת או אחרת של התקשרויות עם חברות במפרץ. לי אין ספק ש... עם כל החשיבות האסטרטגית של השלום, וזה מאוד חשוב, השלום עם מצרים וירדן, השלום הזה יהיה שונה, הוא יהיה שלום בין אנשים, שלום בין, הוא יהיה שלום חם, כמו שאנחנו קוראים לו. אני מזהה בעיקר מומנטום חיובי, רצון להתקדם, גם בצד של הממסד הפוליטי, וגם בצד של האזרחים. אנשים רוצים לבוא לבקר, אנשים רוצים לנסוע לשם, אנשים רוצים... לממש הזדמנויות, ואני חושב שזה דבר שהוא מצוין למדינת ישראל. הוא משפר גם את הביטחון הלאומי שלנו, גם תורם ליציבות באזור, ואני חושב שבמידה מסוימת זה תהליך היסטורי, שאתה יודע, אנחנו בוגרי יום כיפור, זה תהליך שבעצם די מפוגג את הסכסוך הגדול שהיה לנו, הערבי-ישראלי. תודה גבי, מאותתים לי כבר
ששני העמיתים שלך ממדינות המפרץ על הקו. אני חייב להגיד שנפגשתי עם שניהם בראשות משלחת של ה-NSS, הם ערכו אותנו, זה חלק מהשלום החם, הזמנתי אותם לכנס הזה, הם הבטיחו לבוא אם תיגמר הקורונה, היא לא נגמרה, אבל אנחנו נהיה איתם וירטואלית מיד. תודה רבה גבי. זה עוד סימן לשינוי. אם היו אומרים לך לפני שנה שאתה תעשה את הפאנל השנתי, את הכנס השנתי של ה-NSS עם שרי חוץ מהמפרץ, היית סקפטיק.